גיזי דורבור, ידענו שאם תהיה לנו בעיה בעמדת הבלם, אז גיזי יהיה הבלם, מאחר ואנחנו יודעים שאנחנו מרובים בקישור. יכול להיות שעדיין לא אמרנו את המילה האחרונה בנושא חיזוק הבלם. יש לנו מגבלה תקציבית, אין לנו הרבה כסף לעמדה הזו האחרונה. יכול להיות שבימים הקרובים תקבלו הודעה שאנחנו נחתים איזה בלם נוסף, אבל בעיקרון זה הסגל שלנו, ואיתו אנחנו נלך. רק אני הזכרת את גיזי, מה זה אומר שהשיתוף פעולה עם גבע לא עבד? מה זאת אומרת? לא הבנתי שאלה. אתה הזכרת את גיזי כגיבוי להיות בלם, ועכשיו אתה אומר לנו שאתה צריך להביא בלם אחורי, להחתים שחקן, אז השאלה אם במשחקי אימון, בהכנה ובמחנה אימונים התיאום בין גבע לגיזי לא עבד, ובגלל זה אתה מחפש עכשיו בלם? מספרים מדברים, 11 שערים. חובה. כן? 3 משחקים. לפני שלושת המשחקים במחנה אימונים שאתה מדבר עליהם, היו 3 משחקים קשים מאוד, עם סכנין בחוץ, עם אחי נצרת בחוץ, ועם נצרת עילית בחוץ, שלא ספגנו שער אחד בשלושת המשחקים יחד. אז אני לא חושב שצריך להצביע דווקא על המשחקים האלה במחנה, אבל גיזי הוא בלם מצוין, הוא יכול גם לשחק בקישור כקשר מצוין, ויכול להיות שאנחנו נביא בלם, לאו דווקא יכול להיות שהוא יהיה בלם פחות טוב מגיזי. אני לא יכול להתחייב שגיזי ישחק בלם, אבל כרגע... מה זה גם? הבאת אותו כקשר אחורי לשחק? רגע, שנייה. יגיע תורך. בתוך השאלה. בתוך השאלה, גיזי בור, שאתם החתמתם אותו כדי שיהיה בלם או שיהיה אחורי? עניתי על זה מקודם, שאמרתי שאנחנו יודעים שגיזי בלם, שגיזי הוא קשר, והבאנו אותו. גם ידענו שאם תהיה לנו בעיה במרכז ההגנה בבלמים, אז אנחנו נסיט אותו, מאחר ואנחנו יודעים שאנחנו מרובים ויש לנו הרבה שחקנים בקישור. מה זה אומר?